גבירותיי ורבותיי, המחזור של דור המדבר. אם היו לי רק 10 דברים להגיד לכם לפני שאני מת, אלו היו 10 הדיברות. תאמינו באלוהים, אבל לא בקטע פנאטי, יותר בקטע של ענווה. זה יעזור לכם לזכור שאתם לא מרכז העולם והשמש לא זורחת מהתחת שלכם. היא זורחת מהתחת שלו. אל תאמינו על עיוור בשום דבר אחר. לא בפסלים, לא בתמונות, ובטח שלא באנשים. תמיד תטילו ספק, תמיד תשאלו שאלות, שימרו על ראש פתוח. אל תגידו את השם של אלוהים סתם. בתכלס, אל תגידו שום דבר סתם. אם אתם רוצים שלמילים שלכם יהיה כוח, אל תבזבזו אותם. אל תעבדו בשבת. אתם כבר לא עבדים של אף אחד, לא של הקריירה שלכם ולא של הבוס שלכם. תישארו בבית עם הילדים ותאכלו ענבים קפואים. זה מגיע לכם. תנו ריספקט להורים שלכם. תלכלכו עליהם כמה שאתם רוצים עם הפסיכולוגית שלכם, אבל תמיד תזכרו שאם אתם בחיים, סימן שהם עשו איזה משהו בסדר. כשיהיו לכם ילדים משלכם, אתם כבר תבינו את זה. אל תשקרו, אל תגנבו, אל תרצחו. בקיצור, אל תהיו עם של קקות, זה די ברור, לא? גם אל תנעפו. לנעוף זה לשקר לבן אדם שאתם הכי אוהבים, לעצמכם. אם זה לא עובד, תפתחו את היחסים. אם גם זה לא עובד, תפרקו את החבילה, פרק ב' זה אחלה דבר. גם אל תהיו גרידים. תמיד יהיה מישהו שיש לו בית גדול יותר, או אישה מגניבה יותר, או שור חזק יותר. אם כל הזמן תרצו משהו שאין לכם, תישארו אומללים. והכי הכי חשוב, תזכרו שהארץ שאתם הולכים אליה היא פאקינג מדבר, אז תמיד, אבל תמיד, תמרחו קרם הגנה.